פתאום הגעתי אליו ב-90 מעלות, ויצאתי זקוף. כמעט שלא הייתי רואה. אחרי 2 טיפולים, פתאום אני קמה בבוקר ואני רואה אותו אדום. כל פעם כשהרגשתי רע, באותו יום הרמתי טלפון, ובאותו יום הוא קיבל אותי מלא. ובתוך שבוע הוא עזר לי לצאת מהכדורים האלה. הרגשתי מצוין, כפי שלא הרגשתי אולי 20 שנה קודם. כל השחרור אנרגיות של הגוף. אין מה לדבר, כל אחד זקוק לזה. לא קיבלה התקפה, אחד אפילו לא קיבלה. פעם לפעם, מפעם לפעם, אנחנו ראינו את השיפור. הוא העמיד אותי על הרגליים. והקור בגוף נעלם לגמרי. ויצאתי זקוף. הייתי כבר להרגיש שיפור בתפקוד שלי, במצב רוח, ביכולות שלי. אני לא האמנתי. לראות אותי, אותך, את עצמה.